לפני פסח אנחנו נוהגים ללמוד קצת את ההגדה של פסח. היום בעזרת השם נתחיל בזה. יש לנו מסורת כבר של שלוש שנים ללמוד, כמה, כמה דברים, כמה נקודות בהגדה של פסח. לפני שנתחיל, נספר מה שמובא בגמרא במסכת פסחים. הגמרא מספרת שפעם אחת המלך ינאי, שהיה אז מלך ישראל, רצה לדעת, רצה לדעת כמה יהודים עלו, עלו לירושלים באותו שנה של פסח אבל כידוע אסור למנות, אסור לספור, לכן היה לו עצה. הוא אמר לכהנים תספרו, תספרו כמה כבשים של קורבן פסח הקריבו השנה. ומספרת הגמרא שעל כל קורבן פסח יש לפחות מינימום הכי פחות עשרה אנשים מדוע? מכיוון שלא כל אחד מביא בפני עצמו קורבן פסח, כי כתוב בתורה שיש עניין לגמור את הקורבן, כמה שפחות להשאיר. אדם לא יכול לאכול בליל הסדר כבש שלם, כל אחד אוכל חתיכה. לכן אומרת הגמרא שמינימום היו מביאים עשרה אנשים ביחד קורבן פסח, באותו שנה ספרו, הגמרא אומרת, הכוהנים ספרו את הכליות, את הכליות של הקורבנות פסח. כל כליה שמו בצד. וספרו כמה כליות היו ולפי זה ידעו כמה קורבנות פסח אומרת הגמרא שבאותה שנה היה מיליון ומאתיים אלף קורבנות פסח זאת אומרת שבאותה שנה עלו לירושלים מינימום הכי פחות 12 מיליון איש אבל בפשטות זה היה יותר מ-12 מיליון איש אבל ההערכה הפחותה ביותר שעלו בירושלים שתים עשרה מיליון איש היה יש תלמיד חכם בירושלים שלפני כמה שנים עשה חשבון פשוט 12 מיליון איש שעלו לירושלים אז בואו נראה מה צריך להכין להם מה אנחנו צריכים להכין דבר ראשון כל אחד צריך להביא חוץ מהקורבן פסח כל אחד צריך להביא עוד שתי קורבנות שנקרא קורבן חגיגה ועולת ראייה זה כל, כל אדם מבוגר צריך להביא את זה ואז אם אנחנו עושים חשבון אה, וחוץ מזה גם היו נוהגים במשך השנה אדם היה נודר או מנדב קורבנות או מתחייב בקורבנות אדם למשל היה מחלל שעה עד בשוגג, הוא חייב קורבן חטאת. אז לכל אחד היה לפחות מינימום עוד שתי קורבנות להביא. במקרה הקל ביותר, כל אחד היה צריך להביא עוד שתי קורבנות. זה יוצא שאם אנחנו עושים את, אנחנו, הכל, כל החשבון הזה זה המינימלי ביותר, בפשטות זה יותר, אנחנו עושים מינימום. זאת אומרת שכל אחד היה חייב להביא איתו לפחות ארבע קורבנות עם שתי קורבנות שהחיוב, שזה עולת ראייה וקורבן חגיגה, ועוד שתיים שהוא התחייב במשך השנה. כי אדם מתחייב הוא לא עולה מיד לירושלים היו מחכים לפסח ואז מביאים את כל הקורבנות זאת אומרת שבאותה שנה היו צריכים אם היה 12 מיליון איש וכל אחד מביא 4 קורבנות היה צריך בערך 48 מיליון קורבנות זאת אומרת היה צריכים 50 מיליון קורבנות להביא מאיפה יש כזה מספר של כבשים ועיזים והעיקר זה היה היו מביאים כבשים אז היה בערך צריך היה צריך <coughs> קרוב ל-50 מיליון כבשים להקריב רק בפסח אחד בירושלים. פה מתאור את השאלה, מאיפה יש כל כך הרבה כבשים? אז כתוב שכל המגדלי, המגדלי צאן ובקר, חודשיים שלושה לפני פסח, כבר היו מעלים את כל העדרים, היו מעלים איתם את כל העדרים לירושלים, באותו שנה כולם היו מוכרים את כל העדרים שלהם. היו משאירים רק את התינוקות לשנה הבאה. זה היה ריבוי לא טבעי, אז באותה שנה הקריבו בערך חמישים מיליון קורבנות, כמו שאמרנו זה מינימום, אבל נעשה חשבון, נזכור שאז עיקר מה שהיו אוכלים בירושלים זה היה מצות, בשר ויין, אז כל אחד לא היה תוספות כמו שהיום, היום יש, יש סופרמרקטים מיוחדים לפסח, אז זה לא היה, מה היה, מה היו אוכלים, טפחי אדמה מצות, בשר ויין, אין שמחה אלא בבשר ויין. אז כמה אדם צריך, זה שמונה ימים, שבעה ימים של החג. מערב החג עד אחרי היום טוב השני. אז כל אחד, מינימום כמה הוא אוכל במצות. כמה אדם אוכל כל השמונה ימים, שזה עיקר המאכל. לפחות שלוש קילו מצות אוכלים, כולל המצות של איל הסדר, היום טוב וכל חול המועד, שלוש קילו מינימום אוכלים. אז היה צריך להכין שלושים ושש מיליון 36 מיליון קילוגרם מצות רק לעולים לירושלים. איזה מאפיות, איזה מאפיות אז היו. זה בצד המצות. כמה יין שותים? נזכור שאז היה, מה היו שותים? לא היה קוקו קולה אז. עוד לא היה זה. בזמן בית המקדש עוד לא, עוד לא היה ייצור של טמפו, את החברת טמפו עוד לא הוקמה. חברת טמפו הקימו מיד בסוף, אחרי חורבן בית המקדש. אבל כשהיה בית המקדש עוד לא היה טמפו, לא היה קוקה קולה. מה היו שותים? מים ויין. והגמרא אומרת, אין שמחה אלא בבשר ויין. אז אם אנחנו עושים חשבון, אם הארבע כוסות שצריך בליל הסדר ועוד כל השבעה ימים שהיו שותים יין, כל אחד שתה לפחות שלוש בקבוקי יין, וזה לא הרבה, זה, ש זה שבעה ימים, שבעה וחצי ימים, זה לא הרבה שלוש, וחצי, שלוש בקבוקי יין. זאת אומרת שהיה צריך להכין גם בערך שלושים ושש מיליון בקבוקי יין. אז איזה מפעלים של ייצור יין היו, היו באותה שנה. עכשיו כל השתים עשרה מיליון איש, איפה בעצם הם היו? באיזה, באיזה מקום הם היו? בירושלים. מה זה היה ירושלים אז? הגודל של ירושלים זה היה לא יותר גדול, בפשטות אפילו פחות, לא יותר גדול מירושלים בין החומות. הרוב המוסלמי והרוב היהודי. אז בואו ננסה לחשוב, 12 מיליון איש נמצאים בתוך כזה, בתוך כזה שטח. על זה הגמרא אומרת, ולא אמר איש, צר לי המקום מללון בירושלים. לכולם היה איפה לישון. בליל הסדר עצמו, הרי צריך לצלות את הקורבן פסח, את הקורבן פסח צריך לצלות אותו שלם. הכהנים היו לוקחים את האיברים שעולים למזבח וכל השאר הקורבן, כל אחד היה מקבל אותו שלם. בליל הסדר היו צולים את הקורבן, תוך כדי ליל הסדר צולים את הקורבן. זאת אומרת שהיה מיליון ומאתיים מנגלים בירושלים באותה שנה. זה, זה עוד לא, זה, זה, עוד לא היה במדינת ישראל כזה דבר, גם לא ביום עצמאות אין כזה דבר. בתוך שטח כזה היה מיליון ומאתיים צליות של, של קורבן כבש. עוד, עוד מספרת הגמרא שכל אחד, עשרה אנשים, שזה משפחה או גם שתי משפחות, הם לוקחות ביחד קורבן פסח. אבל בערב פסח, אחרי חצות היום, לפני ליל הסדר, אז היו, היה כל אחד כל קבוצה הייתה שולחת שליח אחד עם הקורבן לבית המקדש והיו שוחטים את הקורבן ואחרי השחיטה מחזירים אותו לקבוצה והיו צולעים אותו בליל הסדר. אז זאת אומרת שבערב פסח וזה גם היה צריך להיות אחרי חצות היום חצי שעה אחרי חצות היום כי בחצות היום היו, מקריב, היו מקריבים קורבן שנקרא עולה תמיד של בין הערביים ומיד אחרי העולה תמיד היו מתחילים להקריב את הקורבנות של, של הפסח אומרת הגמרא איך היו מקריבים את זה היו מחלקים את כל אלה שהגיעו עם הקורבנות היו מחלקים אותם לשלוש קבוצות קבוצה ראשונה נכנסת שעה וחצי שוחטים את הקורבנות שלהם יוצאים מבית המקדש נכנסת קבוצה שנייה שעה וחצי ו... וככה שלוש קבוצות אם, <אם, <אם> היה מיליון ומאתיים אלף איש שימו לב הר הבית זה שטח של חמש מאות אמה על חמש מאות אמה 250 מטר על 250 מטר היו מגיעים בחצות יום של ערב פסח מיליון ומאתיים איש עם מיליון ומאתיים כבשים ועכשיו צריך תוך ארבע וחצי שעות לשחוט גם את כל, ה... את כל המיליון ומאתיים היו מתחלקים לשלוש קבוצות זאת אומרת שכל קבוצה שנכנסת לזה תוך בית המקדש הר הבית זה השטח שבית שב... המקדש בנוי עליו בית המקדש הוא לא כל השטח הזה אז ה... בהר הבית היו כולם היו מגיעים להר הבית אבל נכנסים קבוצה קבוצה זאת אומרת שנכנסים לתוך בית המקדש, לעזרה, לעזרת ישראל, היו נכנסים, היו נכנסים ארבע אלף איש עם ארבע אלף כבשים, ובשעה וחצי צריך לשחוט את כל ה מאות אלף כבשים. זה, אין, אין אף אחד, שום משחטה שיכולים לעשות את זה היום כזה דבר, בשעה וחצי לשחוט ארבע אלף כבשים. אבל השאלה היא גם, על איזה שטח, לאיזה שטח היה לכולם להיכנס? רק לעזרת ישראל, כי בית המקדש היה מחולק לכמה חלקים ולישראל ול... אסור היה להיכנס לתוך עזרת הכוהנים, זה איסור, אסור להיכנס, זו קדושה יותר גבוהה, אסור להיכנס לשם אז כל זה היה רק בעזרת ישראל, עזרת ישראל היה שטח, הגמרא אומרת, של 130 אמה על 15 אמה זאת אומרת, על 11 אמה 130 אמה על 11 אמה, 65 מטר על 6 מטר בערך בתוך שטח כזה של 65 מטר על חמש מטר, היו נכנסים ארבע מאות אלף איש עם ארבע מאות אלף כבשים, ותוך שעה וחצי גם שוחטים את כל הארבע מאות אלף כבשים. זה ודאי שכל זה, זה היה, ודאי שזה היה מאוד מאוד לא טבעי. אין כזה דבר בעולם שנכנסים כזה. ועל זה, זה הגמרא אומרת, שהיו, תוך כדי השחיטה היו אומרים הלל, והיו אומרים את זה עם תזמורות, הלוויים, היו שרים, והיו, עם, ה, עם כינורות ועם נבל, היה שם שמחה גדולה מאוד. אז תוך כדי ההלל גם היו משתחווים אז על זה הגמרא אומרת שהיו עומדים צפופים ומשתחווים מרווחים שבשעה שהיו משתחווים אף אחד לא הרגיש צפיפות כמובן שכל זה גילויים של, של, של הניס, הניסים שהיו בירושלים בזמן בית המקדש בעזרת השם השנה השנה יגיעו לירושלים בערך 14 מיליון איש 7 מיליון בארץ יהודים ועוד 7 מיליון בחוץ לארץ זה בערך הערכה כללית ולכן אנחנו ממליצים שכבר ממחר בבוקר כדאי להתחיל לקנות כבשים ולהחזיק בבית לה... כי יהיה צפיפות זה. יהיה מספיק כבשים לכולם אבל בסופו יצטרכו לעמוד בתור כולם יגיעו בערב פסח ויתחילו שם לקנות בזה, אז יהיו תורים ארוכים מי שרוצה לדלג על הטורים כדאי להכין כבר מעכשיו בבית ליד המיטה להכין כל, כל אחד שלושה כבשים ליד כל מיטה של בני הבית כמה <laughs> ימים זה לא נעים אבל זה יחסוך את התורים בירושלים אז כל זה סיפרנו את זה שזה היה ירושלים זה היה בזמן בית המקדש קצת לעורר את ההרגשה של הלב מה זה ארבע נזכה להיות 14 מיליון איש בירושלים ביחד אנחנו אומרים ירושלים זה רק הרוב היהודי הרוב היהודי צריך ל... גדולי תורה יגידו לנו אם מותר גם לגור ברובע המוסלמי, הם ודאי לא יישארו שם, הם ודאי יברחו משם, הם לא יוכלו לסבול את הקדושה, אז הם, הם יברחו משם. אז בתוך, בכל שטח הזה, 14 מיליון איש, ואף אחד לא יהיה לו חסר, לא המיטה ולא הנוחות שלו, לכולם יהיה, הכל, כל החסר, כל מה שצריך יהיה לכולם. בעזרת השם שנזכה השנה הזאת, לראות את, ה... לראות את הדבר הזה מתקיים. עכשיו נתחיל מה... ללמוד את ההגדה של פסח כמה שנספיק יש לנו השבוע ושבוע הבא ואף על פי ש... על פי שצריך ללמוד לפי הסדר היום נעשה דבר זה ליל הסדר נעשה אי סדר נעשה היום לימוד של אי סדר נתחיל מהסוף הסוף של ההגדה הסוף של ההגדה זה כולם מן הסתם מכירים את זה זה פיוט מאוד ידוע שכולם נוהגים להגיד אותו, מי שנשאר ער עד הסוף, יש כאלה שנרדמים, מי שנשאר ער עד סוף ההגדה, נוהגים להגיד אותו הפיוט שנקרא חד גדיא. חד גדיא, זה נזכיר ממי ששכח בשעה שעברה, אז זה סיפור, סיפור מאוד מעניין. חד גדיא, דזבין אבא בתרי זוזי, אבא קנה בשתי זוזים, גדי אחד. בא חתול ואכל את הגדי, ובא כלב ונשך את החתול. ובא מקל והכה את הכלב ואחר כך היה אש ששרפה את המקל ומים שכיבו את, ה... את, ה... את האש ואחר כך בא שור ושתה את המים בא מלאך המוות הרג את השור בא הקדוש ברוך הוא והרג את מלאך המוות לכאורה מאוד מאוד לא ברור מה זה הפיוט הזה מה זה עכשיו אנחנו מספרים לילדים הקטנים איזה סיפור איזה גדי אחד מסכן בא חתול ואכל אותו הרי זה לא מובן נסביר למה זה לא מובן הלילה הזה ליל הסדר זה הלילה הכי קדוש בשנה, מצד הלילות, כתוב, זוהר הקדוש אומר, ורבנו אריה הקדוש כותב, שאין לילה קדוש כמו, כמו ליל הסדר, זה, הליל, זה הלילה של הגאולה, אמרת השם השנה הזאת כבר נהיה בגאולה בלילה הזה, אז זה לילה שמצד הסודות והתיקונים והתפילות והכוונות שיש בו זה, זה הכי גבוה של כל השנה, אז כל הלילה הזה שהוא כל כך אור גדול לכאורה זה פליאה, זה קושייה. אז את הלילה הזה, במה אנחנו מסיימים? מסיימים באיזה סוג של פיוט כזה ממש מוזר. מה עכשיו באים לספר לנו סיפור שהיה איזה אבא אחד שקנה גדי בשתי זוזים, ובא חתול, ואכל את הגדי, ובא כלב, ונשך את החתול. מה זה הסיפור לילדים? אנחנו מחדימים עכשיו את הילדים הקטנים בסוף ליל הסדר? מה זה הסיפור הזה ש ש שהוא לכאורה נראה כל כך פשוט עד כדי שהוא לא מובן? מה הוא עושה בליל הסדר הפיוט הזה? האחידה כותב שהיה מעשה בבן אדם שלעג על הפיוט הזה. באמת הוא לא הבין אז הוא לעג לזה. אומר אחידה ובאותו שנה הוא נענש על זה, הוא... הקפידו עליו מאוד בשמיים על זה שהוא עולג על הפיוט הזה. לכן כתוב בספרים הקדושים שבאמת הפיוט הזה זה, זה הסודות הכי גדולים של כל אל הסדר הפיוט הזה. ויש דרכם של חז"ל ואחר כך צדיקים במשך הדורות שדרכם היה שהיו רוצים לגלות או <coughs> להמשיך בעולם תורות וסודות מאוד מאוד גבוהים הם לא היו עושים את זה בצורה גלויה אלא את כל החוכמה העמוקה את כל הסודות הגדולים הם היו מלבישים בסיפור בסיפור שנראה לכאורה סיפור פשוט אבל הסיפור הזה כל פרט ופרט בתוך הסיפור הוא מרמז על דברים רוחניים מאוד מאוד גבוהים שנרמזים בתוך הסיפור זה למעשה גם היסוד של הסיפורי מעשיות משנים קדמוניות שרבנו סיפר שגם כל פרט בתוך הסיפור הוא מרמז על עניינים רוחניים מאוד גבוהים כך אומר כותבים הצדיקים כמה וכמה צדיקים שפירשו את הסיפור הזה אז הם מסבירים שכל מושג בפיוט זה נאמר בדרך של רמז ומשל לעניינים אחרים לגמרי לדברים מאוד מאוד עמוקים לכן כל סודות התורה כל יסודות עם ישראל בכל הדורות הכל כלול בתוך הפיוט הזה שנקרא חד גדיא. היום בעזרת השם נתחיל קצת ללמוד את הפיוט הזה לא נספיק את כולו כי זה ברור השם שזה אין סוף ללמוד את הפיוט הזה אבל מה שנוכל כטיפה מן הים קצת נלמד את זה על פי כמה וכמה צדיקים שפירשו את זה חלה, אחד מהצדיקים שפירש והרחיב בפירוש הזה זה היה הגאון מווילנה אנחנו מביאים כמה יסודות לא רק ממנו אבל כמה יסודות בשם הגאול מבינה. כדי שנוכל להתחיל להתבונן בפיוט עצמו נצטרך ללמוד כמה הקדמות כמה הקדמות כדי שנוכל על ידם להיכנס וללמוד את הפיוט עצמו. נקודה ראשונה נקודה ראשונה יש על פי הקבלה והחסידות אנחנו יכולים להסתכל על התפקיד שלנו על העבודה של כל אחד מאיתנו בעולם הזה בכמה דרכים בפשטות הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לחזור בתשובה ללמוד תורה לקיים את המצוות זה ודאי נכון אבל יש הסתכלויות ברובדים, ובהבנות קצת יותר עמוקות הזוהר הקדוש אומר היסוד איך להסתכל על העבודה שלנו בעולם הזה אומר הזוהר הקדוש שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם מידות תכונות תכונות אופי מלכתחילה באמת זה קרה עוד לפני שאנחנו, עוד לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון. הקדוש ברוך הוא לקח את המידות האלה, את המידות שלנו, שזה התכונות שלנו וקווי האופי שלנו, שבר אותם והוריד אותם למטה למטה. וזה נקרא מידות נפולות. ואנחנו, כשבשלב שאנחנו באים לעולם הזה, אנחנו מקבלים, את המ... כל אחד מקבל מתנה, מקבל מתנה טובה, מידות לא טובות. מידות, מידות שהוא צריך לעבוד עליהן, שהוא צריך לתקן אותן. וזה זה הסתכלות שהזוהר הקדוש מסתכל איך, מה העבודה שלנו. לכן זה שאדם יש לו כל מיני ניסיונות עם כעס או תאוות או גאווה וכן הלאה, אדרבה, שאדם לא צריך להיחלש מזה. לשם כך באנו לעולם כדי לתקן את המידות, את המידות שלנו. בכלליות, יש הרבה מידות, אבל בכלליות הזוהר הקדוש מחלק את כל המידות לשתי קבוצות כלליות, שבלשון הזוהר הקדוש זה נקרא חסדים וגבורות. יש מידות של חסדים שנפלו לעולם כגון מה זה מידות של חסדים שנפלו בוודאי שהעבודה שלנו זה להרבות ולעשות חסד אחד עם השני עולם חסד ייבנה השורש הראשון של כל העבודה של עם ישראל זה עשיית חסד ומאיפה אנחנו לומדים את זה? יש, לעם ישראל יש שלוש אבות אברהם יצחק ויעקב אברהם אבינו זה השורש הראשון של עם ישראל מה הייתה מידתו של אברהם אבינו? מידת החסד. משם אנחנו קיבלנו את הכוח לעבוד על המידה הזאתי, לעשות חסד אחד עם השני. אבל אם כך, מהי השבירה והנפילה של מידת החסד? השבירה של נפילת, מידת החסד היא שאנחנו לא עושים את החסד במקום הנכון. יש כאלה למשל שיכולים לאהוב את הפלסטינאים, הבני דודים האהובים שלנו באהבה כזאתי שמוכנים, הם יותר חשובים להם, לאנשים מסוימים הם יותר חשובים מיהודים, יותר חשוב לדאוג לפלסטינאים מאשר, מאשר יהודים, זה נקרא קלקול מידת החסד, מדוע? נכון שיש עניין גדול לעשות חסד, אבל צריך לחשוב איפה, איפה ובאיזה דרך לעשות חסד, לעשות סתם חסד בלי לחשוב, בלי להתבונן בזה, זה יכול להיות קלקול גדול מאוד, רבנו נותן דוגמה אומר, אדם רוצה לעזור, הוא רואה תינוק בוכה, הוא מאוד רוצה לעזור לו, הוא אומר, כנראה תינוק רעב, הוא הולך ומביא לו סטייק מהחנות כדי שהוא יאכל אותו. אז הוא אומר, זה, זה נקרא חסד, זה, הוא עושה חסד, אבל זה חסד מקולקל, תינוק צריך חלב, לא צריך בשר. אז כך, זה, זה משל דוגמה שרבנו נותן בליקוטי מוהר"ן. לכן, תיקון מידת החסד היא, ודאי להרבות ולעשות חסד, אבל מאוד צריך להתבונן לעשות את החסד. במקום הנכון ובדרך הנכונה. לא, לא, לא לקחת את המידה הזאת למקומות לא נכונים. וזה ניסיון גדול. <coughs> מישהו <coughs> ממידת החסד, הוא רוצה להרבות בחסדים, אז, ה, אז היצר הדוחף מניע אותו, גורם לו לעשות את החסדים במקום הלא נכון. זה בחינה אחת. יש המידה השנייה, שהיא נקראת הגבורות, על זה אומר הזוהר הקדוש, שעיקר תיקון העולם, עיקר הקושי, עיקר ההתמודדות, זה בתיקון הגבורות. הגבורות זה מידה. מידה בנפש שלנו שהיא מאוד מאוד קשה לתיקון עיקר העבודה שלנו זה בתיקון הגבורות אומר הזוהר הקדוש שלפני לפני הגאולה ירדו גבורות גדולות לעולם וכל אחד מאיתנו יצטרך לעסוק בתיקון הגבורות ובניית בניית הגאולה בניית השכינה לבנות להקים את בניין השכינה זה על ידי שאנחנו מתקנים את הגבורות בתוכנו הלכה למעשה בעיקר איפה אנחנו נתקלים באיזה אופן אנחנו נתקלים בתיקון מידת הגבורות. בעיקר בעיקר זה שתי בחינות. יש שתי בחינות בגבורות שאנחנו צריכים לתקן. המידה הראשונה זה הגבורות זה כוח בנפש, זה עוצמות בתוך הנפש של, של האדם היהודי. והגמרא אומרת ישראל עזים שבאומות. אז באמת העם עם הגבורות הקשות העוצמתיות ביותר זה עם ישראל. עם ישראל יש לו גבורות פי אין סוף מאשר לגויים. הגמרא אומרת ישראל עזים שבאומות אם הקדוש ברוך הוא נותן לנו תורה אומרת הגמרא מה היינו עושים היינו מחריבים את כל העולם עם ישראל בלי תורה ברגע שיהודי יוצא מהתורה הוא הופך להיות האדם הכי מסוכן בעולם ומיד הוא הולך להרחיב את העולם הגמרא אומרת בלי תורה ישראל מחריבים את העולם לכן כל פעם שהיו יהודים שיצאו מן התורה מיד הם הפכו להיות האדמו"רים של כל השיגונות בעולם מדוע? כי האדם היהודי הוא מאוד עוצמתי מצד הפנימיות שלו אז הנשמה שלו זה בוערת עד אין סוף, רבנו אומר זה כתוב הרבה בספרים הקדושים לכן הבחינה הראשונה התיקון הראשון של מידת הגבורות זה זה לקחת את כוחות הנפש למלחמה כי יש בחינה באדם של מלחמתיות אדם נלחם אם האדם לוקח את זה למקום הנכון אז נעשה מזה תיקון גדול מאוד מהו המקום הנכון של תיקון הגבורות המלחמתיות שבגבורות למעשה זה משנה מפורשת בפרקי אבות איזה הוא הגיבור הכובש את יצרו כשאדם לוקח את הגבורות למלחמת היצר זה מלחמה זה לא מנצחים את זה בקלות כי היצר רע גם כן לא מוותר לנו זה מלחמה גדולה מאוד מלחמת היצר אם זה לא לכעוס, אם זה לשמור את העיניים, אם זה להתגבר על מחשבות לא טובות וכן הלאה. יש לנו ברור השם הרבה דברים להילחם איתם. אבל ברגע שאדם לוקח את הכוחות האלה אל המקום הזה, כרגע לא משנה, הוא מצליח, לא מצליח, לפעמים מצליחים, לפעמים נכשלים. אבל אנחנו לוקחים את הגבורות, לוקחים את הכוחות האלה, וכבר יש מקום שמשתמשים בהם. זה לא, לא משנה כרגע כמה אנחנו מצליחים. עצם העובדה שאנחנו כבר משתמשים בהם למלחמה כנגד הם, הגבורות שבתוכנו קיבלו, קיבלו כלים, קיבלו כלים ל, ל, לאן להתנקז, לאיזה מקום ללכת. אבל ברגע שאדם לא עושה את מלחמת היצר, הגבורות בתוכו מתעצמים, מה קורה מזה? הדבר הראשון, כמה דברים קורים, אבל הדבר הראשון, מחלוקות וכעסים. יעד זה הולך למחלוקות וכעסים. היום אנחנו יכולים לראות יורדות גבורות לעולם, ולא כולם עדיין זכו לקחת את זה למלחמת היצר. אז רואים את זה ששתי יהודים זה ארבע מחלוקות, שלושה יהודים זה תשע מחלוקות, ארבעה יהודים זה כבר שש עשרה מחלוקות, זה סדרה כזאת הנדסית עולה בריבוי עצום. מדוע? מכיוון שברגע שלא משתמשים עם כל הכוח הזה למלחמה כנגד היצע הרע, מיד אנחנו מתחילים לריב אחד עם השני. מי שיצא לו לשמוע לאחרונה מהדורת חדשות, אז אני לא יודע למה, זה, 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 זה הגבורות הנפולות, זה כל הזמן רק לספר על אסונות ועל מחלוקות ועל מריבות ולשון הרע וכן הלאה כל זה מה הסיבה? כל זה הסיבה שברגע שהגבורות לא הולכות הכוח, הכוחות האלה בתוכנו לא הולכים למלחמה כנגד היצע הרע מיד זה הולך למלחמה אחד נגד השני לכן היום בעם ישראל אנחנו רואים כל כך הרבה לשון הרע כל כך הרבה מחלוקות כל כך הרבה קנאה והקפדות אחד על השני כל זה זה נובע מחסרון זה נקרא בחינה ראשונה בגבורות הנפולות שצריך להרים אותם, צריך לתקן אותם. בחינה נוספת בגבורות, שכתוב, הזרקת השומר, שהגבורות זה מידתם זה מידת האש. זאת אומרת כל ההתלהבות, התבערה של הלב, זה נקרא הגבורות, זה האש שבלב האדם. לכל אדם יהודי. הלב שלנו הוא בוער פי מיליארדים מה, מהלב של הגוי. מצד השורש שלנו, לא בגלל שאנחנו מתגאים בזה, זה פשוט ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. לכן הלב שלנו מאוד מתלהב. התיקון של ההתלהבות של הלב, שאדם זוכה לקחת את ההתלהבות הזאת, להכניס את זה לתורה, להכניס את זה לתפילה, להכניס את זה להתבודדות, לנסוע לאומן, לנסוע לרבי שמעון, לנסוע לצדיקים, לקחת את זה, את כל התלהבות הלב, לקחת את זה לצד הקדושה. אם זה לא הולך לצד הקדושה, אז הבא יהיה צרה, לאן הוא לוקח את זה? לכל התאוות של העולם הזה. לכן יהודי, שברגע שיהודי עוזב את התורה, ואז יש לו, כל האש שלו הולכת לתאוות, מיד אנחנו הופכים להיות האדמו"רים של כל הגויים בעולם. הגויים לא יודעים איך, איך אין להם יצירתיות בתאוות. הם בסדר, יש להם תאוות, כן, הם חיים עם זה, הם יכולים לעבור 120 שנה, בלי, אין להם בעיה. זה נותן להם קצת אהבה, זה שתי בירה ביום, וזה, הם מסתדרים עם זה. יהודי לא מסתדר עם זה, למה? כי כל הזמן האש בוערת עוד ועוד. לכן יהודים יצאו מן התורה, נסעו לחוץ לארץ ולמד את הגויים איך עושים תאוות. הם לא יודעים את זה, אין להם את המוחין של יהודי בדבר הזה. ואנחנו, כשכל האש הולכת, חס ושלום, הולכת למידות הלא טובות, הולכת לתאוות, זה הבחינה השנייה בנפילת הגבורות. הגבורות נפלו למטה מהבחינה הזאת. לכן עיקר, עיקר תיקון הגבורות זה לא הדבר היחידי, אבל העיקר זה לתקן את הכעס, את ההקפדה, את הקנאה, ומצדם צד אחד, הצד השני זה לתקן את התאוות, את התאוות של העולם הזה. זה, זה הזור הקדוש אומר, זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, שהתיקון של הגבורות זה עיקר עיקר תיקון העולם. כשמתקנים את הגבורות גם הרבה יותר בקלות אנחנו יכולים לתקן את החסדים. כי היצר הרע, עיקר אחיזתו, זה בענף הזה, בענף של הגבורות. זה דבר אחד, זה יסוד אחד. בהקדמה. נקודה נוספת כתוב, הרבה זה כתוב בספרים הקדושים שהקורבנות שהיו מקרבים עם ישראל בבית המקדש באו לעזור לנו על ידי הקרבת הקורבנות היה, היה לנו סיוע בתיקון המידות. בעיקר היו כמה סוגים של קורבנות אבל שניים מהסוגים העיקריים היו כבשים ועיזים. כתוב בספרים הקדושים בספרי המקובלים כתוב הכבשים באו לתקן את מידת החסדים והעיזים באו לתקן את מידת הגבורות זאת אומרת על ידי שהכוהנים היו מקרבים את הקורבנות בבית המקדש היה סיוע לכלל עם ישראל לכל אחד ואחד מאיתנו היה סיוע בעבודה שלנו ביום יום הקורבנות היום מקרבים קורבנות בבית המקדש זה היה עוזר לנו בכל כל מקום שהיה יהודי זה היה עוזר לו בתיקון זה היה מחליש את כוח התאוות זה היה מעורר אותנו יותר לעבודת השם עצם המציאות שהיו מקריבים בקורבנות בבית המקדש. אז הכבשים היו עוזרים לבחינת החסדים והעזים היו עוזרים לבחינת הגבורות. לכן כתוב, הרבה זה מצוין, זה, זה מובא הרבה בספרים הקדושים. לכן השם של עז זה מלשון עזות, עזות זה גבורות. ועוז ומלחמה, אז ה, ה, לכן העזים נקראים עזים על שם, על שם הגבורות שהם היו, היו, היו צריכים לתקן אותם. גם אפשר לראות, אפשר לראות את הבחינה הזאת, החסדים זה הרבה יותר רגוע, שקט, הגבורות זה אש, כמו שאמרנו קודם. הכבשים, מי שראה פעם הדרים, אז יכול לראות כבשים, להרגיש כבש צריך למסור את הנפש בשביל להרגיש כבש. זה כאילו נראה שהם כל היום, זה ממש אולי, זה, העשבים שם, נותנים להם איזה רגיעה נפשית כזאת, אולי לקחו אותם לאיזה, לאיזה גינות מיוחדות, כל היום הם רגועות הכבשים עד שהם זזות ממקום למקום, הכל רגוע, הכל בסדר, הכל טוב. לעומת זאת, העזים, אפשר לראות, העזים, אין להם שנייה אחת של מנוחה, זה כל הזמן אז הייתי לפני כמה שנים, ביקרתי יהודי שמטפל בעדר עיזים, אז בדיוק הוא חלב את העיזים, הייתי שם דבר מדהים, הם, הם עומדים במקום, הם בתוך מכלאה בדרך לחליבה, הם עומדים במקום, הם כל הזמן קופצים, העיזים לא יכולים רגע אחד לעבוד, זה הגבורות שכל הזמן קופצות, זה אש, זה כל הזמן מבעיר את האדם, לכן עיזים זה הדבר הרבה יותר קשה להיות רועה צאן של עיזים מאשר של כבשים רואה כבשים אתה יכול לחלל בחליל הכל רגוע הכל שקט עזים כל הזמן קופצים עליך למה? הם אש זה, זה מה שכתוב שהעזים זה מידת הגבורה לכן אפשר לראות את זה ממש בטבע בטבע הצאן עצמו את הדבר הזה זה היה הנקודה השנייה הנקודה השלישית היא שקודם דיברנו על העניין שעם ישראל צריך לתקן את כל המידות של העולם בתיקון ענף הגבורות יש הרבה הרבה חלקים הרבה בחינות הרבה נקודות פרטיות בתיקון ענף הגבורות אבל יש בזה שתי בחינות עיקריות בחינה, בחינה אחת זה יותר תחתונה ומעל זה יש בחינה יותר עליונה שכל זה כלול בתיקון ענף הגבורות מהם מה שתי הבחינות הבחינה הראשונה היא התחתונה יותר לגבינו זה עליונה מאוד אבל מה היא זה צדיקים שלוקחים את כל הכוחות של הנפש שלהם, כל הכוחות הגבורה, ומכניסים את זה לתוך הקדושה. זה צריך, זה צריך מסירות נפש מאוד גדולה. שלא יהיה לנו שום, שום הקפדה, שום כעס, שום קנאה על אף אחד בעולם. זה צד אחד. שכל האש הפנימית, כל ההתלהבות הפנימית תהיה בלתי לשם לבדו, זה גם. זה קשה מאוד לקחת את כל הכוחות האלה בתוכנו, בתוך האדם, ואת כל זה להכניס שזה יהיה בלתי לשם לבדו שזה לא הולך שום דבר לצד העולם הזה זה ודאי שרק צדיקים מגדולים מאוד מאוד זכו להשיג מדרגה שכל כוחות הנפש שלהם היו אך ורק בתוך הקדושה כי אפילו צדיקים שהם הם צדיקים, צדיקים אמיתיים אבל עדיין שלא יהיה להם שום שום כעס שום קנאה שום הקפדה שום תאווה אפילו לא בדקות זה כבר מדרגה לא פשוטה להשיג, להשיג את, ה, את המדרגה הזאת אחד הצדיקים שכתוב בספרים הקדושים שזכה לזה בשלמות זה היה רבי שמעון בר יוחאי הוא היה צריך לעבור 13 שנה במערה רבי שמעון בר יוחאי היה מאוד מצד הגבורות לכן גם אומרים בשיר עליו נעזרת בגבורה ושלבת חרב מטהרה כי רבי שמעון היה מצד הגבורות בזכות כל השנים שהוא למד תורה במערה הוא זכה לקחת את כל הגבורות ולהכניס את זה את כולם לצד, לתוך הקדושה אף על פי שזה בוודאי מעלה מאוד מאוד גדולה לזכות להכניס את כל כוחות הנפש שהם יהיו אך ורק בתוך הקדושה עם כל זה עדיין זה נקרא החלק היותר נמוך היותר, החלק היותר תחתון של תיקון מידת הגבורות כי יש עוד ענף שלם מעל זה קומה שלמה מעל זה שצריך לתקן את מידת הגבורות מהי המידה היותר עליונה המידה היותר עליונה אחרי שאדם זכה להכניס את כוחות הנפש שלו לתוך לתוך הקדושה עדיין הוא יכול להרגיש זה, וזה בדרך כלל זה מה שקורה, הבן אומר את זה בתורה נ"ב בבלקותי מוהר"ן, אדם מרגיש ברוך השם זכיתי, זכיתי להיות שכל הכוחות שלי בתוך הקדושה. זה שאדם מרגיש זכיתי להכניס את כל הכוחות שלי לתוך הקדושה זה עדיין במדרגה הראשונה הוא שלם, הוא, הוא הגיע לשלמות. במדרגה העליונה עדיין זה חסרון. מדוע? כי המדרגה העליונה היא להשיג בשלמות, בשלמות הלב ובשלמות הדעת בתוך פנימיות הנפש כל מה שעשיתי זה היה רק בגלל שהקדוש ברוך הוא עזר לי לעשות את זה ואני לא עשיתי את זה מכוחותיי להשיג את ההשגה הזאתי זה עוד עולם שלם זה עוד קומה שלמה לכן ענף הגבורות מחולק לשתי קומות קומה ראשונה זה כפשוטו זה להילחם את המלחמה של העולם הזה לכן על, על כל המידות הפנימיות שיהיו בתוך הקדושה לאחר מכן האדם עולה לקומה השנייה הקומה השנייה זה הבחינה כבר, בחינה חדשה לגמרי, שהאדם צריך ללמוד, להכיר ולזהות שכל מה שהוא עשה וכל מה שיש לו, הכל זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. זה כבר בחינה, בחינה מאוד מאוד גבוהה לה, להגיע להשגה הזאת. כנגד שתי המדרגות האלה, יש שני צדיקים שהם שורש של, של המדרגות האלה. יוסף הצדיק הוא השורש של המדרגה לקחת את כל כוחות הקדושה ולהכניס אותם, את כל כוחות הנפש ולהכניס אותם לתוך הקדושה וזה יוסף הצדיק, לכן הוא נקרא צדיק יסוד עולם ויוסף הצדיק, לכן גם מצאצאיו זה משיח בן יוסף אחד המשיחין זה משיח בן יוסף שהוא בא, הוא השורש של כל עם ישראל לתקן, את, ה, לתת לנו, להעיר בנו את הכוח הזה להכניס את כל, כוח, את כל כוחותינו לתוך הקדושה לגבי הנקודה השנייה להעלות את כל זה ולבטל את כל זה לקדוש ברוך הוא זה דוד המלך ולכן משיח בן דוד זה השלמות של הגאולה ושל עם ישראל זה שאנחנו זוכים להכיר ולהשיג שכל כוחותינו זה מתנה מהקדוש ברוך הוא שתי הצדיקים האלה יוסף ודוד שמהם שתי המשיחים משיח בן יוסף ובן דוד כל אחד מהם אחראי על קומה, על קומה בפני עצמה כמו שאמרנו יוסף ומשיח בן יוסף זה הוא אחראי על הקומה הראשונה, מה הכוונה הוא אחראי? הם צריכים להעיר בנו, בכל אדם, בכל יהודי, להעיר בנו את העבודה הזאתי, של להכניס את הכוחות הקדושה שלהם, את כוחות הנפש שלנו לתוך הקדושה, וזה יוסף, ודוד זה לזכות להשגה ולהכרה, שכל כוחותינו זה מתנה מהקדוש ברוך הוא, זה, וזה דוד המלך, וזה משיח בן דוד, ו, וכשזה יתגלה בעולם זה, זה יתגלה בגאולה בזמן הגאולה אנחנו נראה איך אנחנו בעצם, הכל זה סייעתא דשמיא. שתי הבחינות האלה, שתי הבחינות האלה הם בכלליות העבודה של עם ישראל. לכן, בשעה שהאבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, הם הולידו <coughs> את עם ישראל, שזה הייתה עבודתם, ולכן הם נקראים אבות, על שם ההולדה, על שם שהם הולידו את, את כל נשמות ישראל בעולם, כלומר מבחינה רוחנית הם פעלו להוליד את כל נשמות ישראל בעולם. 아, 아, הם היו צריכים להיות אחראים על שתי הענפים האלה, על הענף שקראנו לו משיח בן יוסף ועל הענף שנקרא משיח בן דוד. כתוב בספרים הקדושים שיצחק נולדו לו תאומים. זה לא כמו אברהם, יש הבדל בין ההולדה של אברהם שהוליד את ישמעאל מהגר ואת יצחק משרה, ושימו לב, אברהם הוא נולד מצד האימא של עם ישראל שרה אבל ישמעאל לא נולד מצד האימא של עם ישראל הגר לא שייכת לעם ישראל היא צדיקה בפני עצמה אבל היא לא שייכת להוליד את נשמות ישראל לכן ישמעאל זה בירור להוציא החוצה להפריש, להפריש את הנשמות של ישמעאל החוצה אבל אצל יצחק שימו לב שאצל יצחק זה כבר הולדה אחרת לגמרי זה מאותה אישה ובאותה הולדה מרבקה שזה האימא של עם ישראל נולדו לו תאומים מי התאומים? יעקב ועשו. יעקב ועשו שניהם כבר היו הולדה שבאה מצד הקדושה. שניהם הבנים של יצחק ושל רבקה. כתוב בספרים הקדושים שגם עשו וגם יעקב, אילו עשו היה בוחר בטוב, עשו היה יכול להיות כמו יעקב אבינו אחד השורשים של עם ישראל. אם אילו עשו היה בוחר בטוב אז בעצם כל עם ישראל היה יוצא מיעקב ומעשו מה ואיך הייתה החלוקה? כתוב, ב, כתוב את זה הרבה בספרים, יעקב היה צריך להוליד את כל ענף יוסף, משיח בן יוסף, כל הצד הזה של המלחמה כנגד היצר הרע, להכניס את כל כוחות הנפש לתוך הקדושה, זה, זה יעקב אבינו. מה היה עשו היה צריך להוליד? עשו היה צריך להוליד את משיח בן דוד, את דוד ואת משיח בן דוד ולתקן את הבחינה השנייה. לכן עשו בשורש היה יכול להיות, אילו היה בוחר בטוב, הרי מקומארנה כותב, הוא היה פי אלף יותר גבוה מיעקב אבינו, עשו. אבל עשו לא בחר בטוב. עשו בחר, היה לו מלחמה. הוא, לכל יהודי, לכל אדם בעולם, יש בחירה בין היצר הטוב ובין היצרה. הוא בחר ברע. זה כתוב בתורה, ואיבז עשו את הבכורה. הבכורה זה מה שייך בן דוד. הוא בז לכל העבודה הזאת. לכן, הוא בחר ללכת בדרכי היצרה, ו, <coughs> ועשה הרבה הרבה מאוד עבירות. בשעה שיעקב אבינו ראה את זה, שיעקב אבינו ראה שעשו בוחר ברע, אז הרבה שלא לא מכירים את עומק התורה שואלים שאלה, למה, איך עבדת עליו, קנית ממנו את הבכורה? צריך לדעת, יעקב אבינו עשה מסירות נפש בזה שהוא קנה את הבכורה מעשו. מדוע? כי ברגע שהוא ראה שעשו מבזה את כל העבודה של בחינת משיער בן דוד, הוא מבזה את העבודה הזאת, יעקב אבינו לקח על עצמו וממילא גם על כל צאצאיו שזה עם ישראל לתקן גם ישראל את, את הענף <ח> של <ח> יוסף וגם את הענף של דוד ואז הוא קנה ממנו בעצם את כל העבודה קניית הבכורה בהבנה היותר עמוקה והיותר פנימית יעקב אבינו קנה מעשיו את ענף משיח בן דוד הוא קיבל על עצמו את כל העבודה הזאת זה הסוד העומק והפנימיות של קניית הבכורה מעשיו רק שיעקב אבינו בשעה שהוא קנה את הבכורה מעשו הוא לא ידע שזה עסקת חבילה זה משמיים הסתירו ממנו מה הוא קנה מעשו? את הבכורה הוא לא ידע שבמושג הבכורה כלול עוד דבר אחד מה זה עוד בכורה אחת הוא קנה? עוד בכורה מי זה הבכורה השנייה שהוא קנה? לאה הלאה שהיא הבכורה לאה ורחל לאה היא הבכורה לאה כמו שיעקב ועשו היו צריכים להוליד את שני הענפים האלה בעם ישראל, יוסף ודוד, כך גם יש שתי אמהות כנגד זה, רחל ולאה. רחל צריכה להוליד את יוסף, לאה צריכה להוליד את דוד. לאה בחרה בטוב, היא הייתה צדיקה גדולה מאוד, כתוב בעיני לאה רכות, היא בכתה, היא הייתה כל היום מתבודדת, כל היום זה היה התבודדויות, היא חסידת ברסל בראשונה בעולם לאה, היא הייתה מתבודדת שש שעות, כל יום היא הייתה עושה שש שעות התבודדות, לאה, לכן העיניים שלה היו רכות מהתפילות, מהבחיות. שהיא לא תיפול בחלקו של עשו. היא בחרה בטוב, לאה בחרה בטוב. אם היא בחרה בטוב, ועשו בחר ברע, אף על פי שהיא מיועדת לעשו. למה שהיא תיפול בחלקו של עשו? אם הוא היה בוחר בטוב, באמת הוא היה מתחתן איתה. אבל מכיוון שהוא בחר ברע, משמיים כבר סובבו שהיא תצא מחלקו של עשו, ויעקב אבינו יזכה בה. אבל יעקב אבינו, בשעה שהוא קנה את הבכורה מעשו, הוא לא ידע ש... שלאה לה בעסקה הזאת. ולכן, כתוב שהוא בא ללבן ואמר ללבן, עבוד שבע שנים ברחל בתך הקטנה, כי הוא ידע השורש מצד השורש באמת רחל היא הבת זוג שלו. אבל קנית את הבכורה, קיבלת על עצמך מסירות נפש להביא גם את משיח בן דוד לעולם, אז אתה צריך גם את לאה, הוא לא ידע את זה. לכן הקדוש ברוך הוא סובב, זה נקרא מי נתן לו את לאה ליעקב אבינו? לבן. אז מה אנחנו חושבים שלבן יכול לעשות כאלה מהפכות בעולם? אלא הקדוש ברוך הוא בסוד, זה נקרא בסוד הלובן העליון, שזה סודות ההנהגה, העבירו דרך לבן את כל הרמאות הזאתי. אבל באמת, כך היה צריך להיות. רק יעקב אבינו בעצמו לא ידע שצריך להיות כזה מהלך. קנית את הבכורה? קנית גם את לאה. ואז יעקב אבינו התחתן עם לאה והתחתן עם רחל. מלאה יצא יהודה, ומיהודה יצא דוד המלך ומשיח בן דוד, מרחל יצא יוסף ומשיח בן יוסף. עכשיו, שתי המשיחים, שתי הצדיקים יוצאים שניהם מיעקב, אחד דרך לאה, אחד דרך אחר. רמז לדבר, רמז גדול לדבר הזה, שהתורה מספרת שכשעשו נולד כתוב ויצא הראשון והנה הוא אדמוני. יש עוד אדמוני אחד בתורה. עשו זה האדמוני הראשון, מי זה האדמוני השני? דוד המלך. דוד המלך כתוב והנה הוא אדמוני אבל עם יפה עיניים. מה זה עם יפה עיניים? שהוא לוקח את כל הכוחות שלו, אדמוני זה ג'ינג'י, אנחנו יודעים, ג'ינג'י זה, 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 זה האש, זה האש של העולם, הג'ינג'י זה האש של העולם. אז יעקב אבינו, דוד המלך, באמת שמואל הנביא ראה אותו, בשעה, הוא הרי בא למשוך את דוד המלך להיות מלך. בשעה שהוא ראה את דוד הוא נבהל, הוא אמר מה זה, אדמוני זה עשו, מידתו של עשו, זה יהיה המלך של ישראל? מה הקדוש ברוך הוא אמר לו באותו רגע? קום על רגליך, משיחי בא ואתה יושב? שמואל קם, טוב, הקדוש ברוך הוא אמר לו לקום על הרגליים לכבוד דוד, הוא ישר קם על הרגליים, אבל הוא התפלא, אמר לו הקדוש ברוך הוא, נכון הוא אדמוני, אבל הוא אדמוני עם יפה עיניים. מה הכוונה עם יפה עיניים? עיניים זה עיני העדה, זה התורה, הקדוש ברוך הוא גילה אז לשמואל הנביא, נכון, אתה צודק, יש לו אש, הוא כולו אש, אבל כל האש הזאת, הוא ייקח את הכל לתורה ולקדושה, הוא יביא בעצם את כל העולם לתיקון שלו. דווקא מהמידה הזאת, הוא יצליח, זה, זה הצדיק שמצאצאיו יביא את כל העולם לגאולה. כי זה על המדבר? כי הוא זכה לקחת את כל הכוחות של העולם הזה ולבטל אותם לקדוש ברוך הוא. אז זה זה הבחינה של, של דוד ויוסף, וזה מה שיעקב אבינו קנה, קנה, קנה מעשיו. אמרנו קודם, אמרנו קודם שהעיזים מרמזים על הגבורות. נכון? ככה סימנו קודם. ויש בתורה הרבה פעמים יש לנו סיפור על גדיים, גדיי עיזים חוזרים לנו בתורה הרבה פעמים, מה? בוא נראה איפה, היה, כשיעקב היה צריך לקבל את הברכות מיצחק, מיצחק הרי רבקה עשתה שם תרגיל שלם, שמה לו אה, סוודר כזה שהוא יהיה שעיר, אבל גם היה, יצחק ביקש מעשו שכדי שהוא יברך אותו הוא אמר לו לך תביא לי, לך תצוד לי איזה ציד, אני אוכל טוב אני אברך אותך אז עכשיו יעקב אבינו שנכנס כעיסר, הוא צריך להביא לו מטעמים כאשר אהב. מי יעשה לו את המטעמים האלה? רבקה אמרה לו, לך תביא לי מהעדר של אבא של יצחק, תביא לי שתי גדיי עיזים. אמר לה יעקב אבינו, אמא מה את רוצה שאני עכשיו אהיה גזלן? אני אלך לגזול מאבא שלי שתי גדיי עיזים? מה, הוא נתן לי רשות? הוציאה רבקה את הכתובה שלה והראתה ליעקב אבינו שכתוב בכתובה, שבשעה שיצחק התחתן עם רבקה, יצחק התחייב להביא לרבקה כל יום שתי גדיי עזים. שמעתם פעם אל אישה שמקבלת כל יום שתי גדיי עזים בכתובה? <laughs> יש פה שאלה, מה היא אוכלת כל יום שתי גדיי עזים? בשביל מה היא צריכה שתי גדיי עזים רבקה? אולי לאורחים? אז ככה מאחים, כל יום היא מכניסה אורחים עם שתי גדיי עזים. אבל הכתובה הזאת זה סוד גדול מאוד. זה הצדיק כותב לשכינה. מה הוא כותב לה? הצדיק מתחייב לשכינה כל יום אני עוסק במי, בתיקון שתי המידות. של העמידה של הגדי עיזים שנקרא יוסף, תיקון ה... יוסף ותיקון דוד. לכן יצחק כתב לה שתי גדי עיזים. עוד פעם אנחנו רואים סיפור עם הגדי עיזים, זה פרשת וישב, חומש בראשית פרשת וישב, שם יש סיפור על שתי גדי עיזים, אבל שתי סיפורים נפרדים. כתוב, בשעה שהאחים מכרו את יוסף, הם רצו הרי להסתיר את זה מיעקב אבינו, שלא ידע את כל הסיפור הזה. מה הם עשו? לקחו את הכותונת של יוסף וטבלו אותה באיזה דם? של גדי עיזים. טבלו את זה ביתם של גדי עיזים. מדוע? כי דם של גדי עיזים דומה לדם אדם. אז, ה... אז הם הביאו לו את זה, טבלו את זה. אז כשהם מכרו את יוסף, שחטו גדי עיזים ו... וטבלו את הכותנת שם. כשאומרים בספרים הקדושים, למה משמיים סובבו שישחטו גדי עיזים? לרמז לנו. מכרתם את יוסף יוסף זה הגדייזים הראשון, זה התיקון הראשון של, ה, של, ה, של הגבורות, אז הגדייזים הזה ששחטו מרמז עכשיו על פגם הגדייזים הראשון שהיה, שנפגם ברגע שיוסף נרד למצרים, נפגם כל הבחינה של העבודה של, של יוסף הצדיק בגלל המכירה של יוסף למצרים, זה גדייז אחד בפרשת וישב, הגדייזים השני זה סיפור בכלל מופלא, פעם דיברנו על זה, יהודה היה צדיק מאוד גדול, הוא הולך בדרך, הולך לגזוז את הצאן. אתם יודעים איזה יהודה, זה יהודה זה היה קפצן העיוור, הוא לא מסתכל, הוא שומר עיניים, כמו הצדיקים הכי גדולים. הולך בדרך, פתאום הוא לא מצליח לשמור את העיניים. רואה, הייתה שם איזה אישה, לבושה כמו פרוצה, יושבת כמו פרוצה. ויהודה לא מצליח להתגבר על העצר הרע. אנחנו יודעים, זה הייתה תמר, תקלתו, סיפור שלם היה שם. אבל משמיים הכריחו את יהודה ללכת אל תמר. כי רצו שהיה שם מהלך שלם. אז כשהוא בא לתמר, התגבר עליו היצר. אז הוא בא ואומר לה, אבה נא ואבו אלייך. הוא מדבר, אית, הוא מדבר איתה כמו שמדברים עם פרוצה. אבה נא ואבו אלייך. אז היא, היא הולכת איתו, היא זורמת איתו בדבר הזה. היא אומרת לו, מה תיתן לי כי תבוא אליי? מה זה, זה לא בחינם, זה פה אנחנו עובדים עכשיו. מה תיתן לי? אז מה אומר לה? יהודה אומר לה, גדי השלח מן הצון. את רוצה שכר? אז לא היה כסף וזה, היה נוהגים לתת גדי, גדי. אמר גדי אשלח מן הצאן. מה הוא אמר לה? אני אשלח לך תמורת המעשה, אני אשלח לך גדי. אמר לו לא בסדר, תן לי ירבון ואלך תביא, אחר כך תשלח לי גדי. זה, זה הפשט של הסיפור, אבל הסיפור הזה זה סוד הגאולה. מדוע? כי באמת מהמעשה הזה תמר התעברה, התעברה בתאומים פרץ וזרח. פרץ היה נשמת משיח בן דוד. לכן, מה אמר, מה, מה יהודה אמר לתמר? אבה נא ואבו אלייך. מי זאת תמר? בפנימיות של הדבר. תמר זאת, זאת קומתך, דמתה לתמר. זה סוד השכינה. והצדיק, יהודה היה צדיק גדול, אומר לשכינה, שכינה, מה האסה כדי לעשות ייחודים עליונים ולהביא את הגאולה לעולם? אני אומר לה, אני רוצה לעשות ייחודים להביא את הגאולה לעולם. אז השכינה אומרת לצדיק, מה תיתן לי, מה אתה נותן לי ש, שאתה רוצה להביא את הגאולה לעולם? אמר לה גדי אשלח מן העדר, מה מהצאן, מה זה גדי? גדי עזים, הגדי של משיח בן דוד אני אשלח לך, אני יודע כדי להביא את הגאולה אני צריך לעבוד את העבודה של לבטל את כל העולם לקדוש ברוך הוא, אני אעשה את העבודה הזאת, זה הסוד גדי אשלח מן העדר, לכן גדי אשלח זה גימטרי המשיח, שהוא הבטיח לה, אני, אני, אני נותן לך את המשיח, ובאמת, ובאמת היא תברה מתאומים, והראשון וה, הבכור היה פרץ, ופרץ פרץ היה נשמת משיח בן דוד, זו התחלת התגלות משיח בן דוד בעולם, ככה מובא בספרים הקדושים. אז uh, קצת אמרנו רמזים, איך גדיי עיזים מרמזים על כל עניין של שתי המשיחין, ועכשיו אחרי כל ההקדמות נתחיל ללמוד את הפיוט. עכשיו הגיע הזמן, נגיע לליד הסדר, נתחיל ללמוד את זה. אז uh, כתוב, כתוב בתחילת הפיוט, חד גדיא, חד גדיא, דזאבין אבא בתרי זוזים. גדי אחד, גדי אחד, שקנה אבא ביתרי זוזים. מי זה האבא שקנה גדי אחד? יעקב אבינו, שקנה גדי אחד, ממי הוא קנה גדי אחד? מעשו. והגדייזים שהוא קנה ממנו זה את כל העבודה של משיח בן דוד. אחד היה לו, מצד עצמו היה לו גדי אחד, וגדי אחד הוא קנה. לכן אמרנו שכתוב, בפיוט כתוב חד גדיה חד גדיה. אם הוא קנה גדי אחד למה צריך לכתוב את זה פעמיים? צריך להגיד חד גדיה זה זה אבין אבא, ביתרי זוזים. בשביל מה לחזור חד גדיה חד גדיה, אלא פעם אחת זה להגיד לנו שהיה לו גדי אחד, שזה משיח בן יוסף, וגדי אחד הוא קנה, שזה משיח בן דוד. זה, אז זה התחלת הפיוט. חד גדיה חד גדיה זה, זה בנאבא בית רי זוזים. עטה שונרה ואכלה לגדיה. פתאום יופיע פה בסיפור הזה איזה חתול ואכל, ואכל את הגדי הזה, מסכן הגדי הזה, מה זה, מי זה החתול הזה שאכל את הגדי? אבל כמו שאמרנו זה הכל רמזים, זה אומר הגאון מוילנה כתוב במשניות, כמדומני שזה במסכ, במסכת כלאיים, אני לא זוכר, על כל פנים בסדר זרעים, אני לא זוכר בדיוק באיזה משניות, כתוב שמה, חז"ל אומרים, מהי תכונתו ומידתו של החתול? אומר, אומרים, אומרים חז"ל, החתול הוא קנאי. חת, הח, לא ידענו, אנחנו לא ידענו, לאן הם לא נראים קנאים, הם כל הזמן מסתובבים בחצרות, אבל לא ראינו אף פעם קינה מהם, אבל ח, חז"ל ירדו לעומק עומק דעתם של החתולים ומגלים לנו החתולים זה מידת הקינה. מסביר הגאון מווילנה אומר יסוד מאוד גדול היסוד הזה למעשה כתוב גם בתיקוני הזוהר בתיקון עין. אומר, דבר, אומר הזוהר הקדוש דבר נורא מאוד כל צדיק וצדיק שיש בו בחינת המשיחין בין אם זה משיח בן יוסף בין אם זה משיח בן דוד זה, זה צדיקים גדולים מאוד יחידים בדורות שהיה להם את המעלה הזאתי, ואת העבודה הזאת אומר הזוהר הקדוש בתיקוני הזוהר אומר כל עם ישראל ואפילו הצדיקים הגדולים מקנאים בהם שהם זכו למעלה הזאת והקנאה הזאת, הקנאה הזאת היא אחת מהסיבות אולי הסיבה הגדולה ביותר שמעכבת את הגאולה. מדוע? בגלל שהקנאה שהעם ישראל מקנא בצדיקים האלה היא כל הזמן גורמת לעיכוב של הגאולה כי ברגע שהצדיקים אם היינו מתבטלים לצדיקים האלה אז הייתה יכולה כבר לעבור גאולה כל הבעיה שאנחנו כל הזמן חולקים עליהם, כל הזמן מקשים עליהם קושיות ומפריעים להם, עושים להם בעיות עד, שזה, עד שאנחנו מסתירים, מסתירים את הכוח שלהם ולכן הגלות נמשכת עוד ועוד ונראה איפה כתוב בתורה, בנביאים, בכתובים, איפה כתוב מידת הקינה, איפה זה כתוב הקינה הראשונה, השנייה, לא הראשונה, הקינה השנייה, כתוב ויקנו בו אחיו, מי זה אחיו? האחים של יוסף מקנאים בו, שימו לב, האחים של יוסף היו צדיקים מאוד גדולים, זה אומר הזוהר הקדוש בתיקון עין, אפילו צדיקים מאוד גדולים שהם לא בבחינה הזאת מקנאים בצדיק שהוא בבחינה הזאת, ולכן שלא נטעה, האחים של יוסף היו צדיקים מאוד גדולים, ואף על פי כן בגלל הניסיון הגדול הם קנאו ביוסף הצדיק ויקנאו בו אחד, זה גרם למכירה של יוסף למצרים וגרם לכל הגלות של מצרים, הקנאה הזאת כתוב הרבה הרבה מפרשים מביאים את זה אילו האחים של יוסף היו מתבטלים אליו הוא בא ואמר להם אתם צריכים להתבטל אליי זה בסוד החלומות זה, זה, הוא אמר להם אלומתכם השתחווה לאלומתי אילו הם היו זוכים להתבטל ל, ליוסף הצדיק על ידי זה כבר יוסף אם האחים שלו היו יכולים כבר להביא את הגאולה ואת התיקון של העולם לפני שלושת אלפים כמעט ארבעת אלפים שנה אז זה הבחינה זה ה... ויקנו בו יחיו. איפה עוד אנחנו מוצאים קנאה? כתוב על דוד המלך, ויקנה בו שאול. שוב אנחנו רואים, שימו לב, הצדיקים שמבחינת משיח כל הזמן מעוררים עליהם את מידת הקנאה. הראשונים שאנחנו רואים את זה, זה יוסף ודוד. אבל באמת כתוב את זה גם על משה רבנו, ויקנו בו במחנה. היו... עם ישראל קנה במשה רבנו. כתוב בפסוק מפורש, ויקנו בו במחנה. יש בזה כל מיני פירושים מה הייתה הקינה, אבל כל המחלוקות שהיו על משה רבנו שהוא ודאי היה מהנשמות האלה <laughs> משה רבנו גם כן מדוע קינו בו זה אומר הזוהר הקדוש לעולם יש ניסיון מאוד מאוד גדול לעם ישראל לקנות בצדיקים שהם בבחינת המשיחין שמעוררים עליהם את הקינה. הקינה הזאת כל הזמן מעכבת את הגאולה מעכבת את הגאולה לכן פה, פה נתבונן, יש בזה נקודה מאוד עמוקה, מסתתרת בזה לגבי הדור שלנו. ברוך השם, אנחנו רואים, אחת מהתופעות מה, היותר טובות, אולי הכי טובה, שאנחנו רואים בדור שלנו, שעם ישראל זוכה להתקרב לצדיק האמת, לרבנו, ולהתבטל אליו, מה שלא היה מעולם כזה דבר, שזה לא מובן. אנשים מכל השכבות, מכל הסוגים, וזה רק הולך ומתחזק הדבר הזה. זה עכשיו, לפני שנכנסתי, דיברתי עם ידיד שלי באומן, הוא שם אחראי, הוא אמר לי, היה בערך חמשת אלפים איש בשבת הזאתי, ראש חודש ליסן, מעולם לא היה כזה, כזה, כבר הוא כמעט ראש השנה היה שם, זאת כמעט הרגשנו ראש השנה. רק מניו יורק הגיעו קרוב לשלושת אלפים אנשים לאומן, מדוע? היום כולם מרגישים לחצים, צמצומים, אדם הוא מתחיל לעבור עליו, אז הוא הולך, הולך לפסיכולוג, הולך לקאוצ'ינג, הולך לכל מיני עצות, אף אחד לא יכול לעזור לו אז הוא רץ לאומן, מה הוא יכול לעשות? אין לו ברירה, רצים לאומן. מקבלים, זה סייעתא דשמיא מאוד מאוד מיוחדת. יושבים היום במסיבות, מסיבות טבע, מדברים על רבנו. זה עוד מעט, זה הכל, עוד מעט בכל המסיבות טבע, ישירו בך רבנו נגילה, אומן ומא ראש השאלה, יהיו מטוסים, במסיבת טבע ישר ל... ישר לרבנו. רואים התחזקות, התקרבות, התעוררות מאוד מופלאה. פה מישהו שאל אותי שאלה. אמר הרי כתוב בתיקוני הזוהר שמקנאים בצדיק הזה, איך, מה קורה בדור שלנו שלא מקנאים בו? אנחנו רואים תופעה הפוכה ברוך השם שזה קורה, ברבנו לא מקנאים, הפוך, רוצים להתקרב אליו, רוצים, מחפשים את הדרך אליו. אז, אז השאלה זה קושייה, הרי הזוהר הקדוש אומר שתמיד מקנאים בצדיק הזה, שהוא בבחינת זיהר העילה, זה נשמוט המשיח. אז אמרתי לו, תירוץ. על דרך האפשר, אני לא, לא מתחייב על התירוץ הזה. אבל הוא הקשה, אז תירצתי לו. אמרתי לו שהדור הזה, הקדוש ברוך הוא, הביא אותנו לכזה שבירה עד שאנחנו כבר לא, אין לנו שום דבר. מתי אדם מקנא באחר? יש לו משהו. אדם, אם הוא קצת צדיק, הוא קצת תלמיד חכם, אז הוא מרגיש שיש לו איזה מעמד, הוא זוכל לקנות. מה הקדוש ברוך הוא עשה חסד עם הדור שלנו? הביאו אותנו למצב שאין לנו כלום. אין לנו, אין לנו בכלל מציאות שנקנא במשהו, אנחנו רק מחפשים שמישהו יושיע אותנו מהמציאות שאנחנו נמצאים בה. אדם ש... בסדר, החיים שלו מתנהלים בסדר, הוא יכול לקנות במישהו. אדם שבתוך בור חשוך, והוא לא יודע איך לצאת משם, הוא לא מקנא באף אחד, הוא רק מחכה, מי יושיט לי את החבל ולהוציא אותי. עבר רבי נחמן מברסטר, הוא הוריד לנו חבלים לתוך הבורות שלנו, ישר אנחנו מטפסים, אנחנו לא עכשיו מתחילים לחשוב על קנאה. אז זה הסייתא דשמיא שהורידו אותנו לכזה, בכ, לכאלה מקומות, שהירידה שב... היא ירידה, אבל התיקון הגדול שנעשה, שברוך השם אנחנו לא מקנאים. זה... אין... אין לנו את ה... בכלל מציאות, אין לנו כוחות לקנות, רק תציל אותי, אני בתוך בור, אתה רק תושיט לי חבל, שאני אצא מהבור הזה, אני לא עכשיו אתחיל לריב עם מישהו. לכן, ככה תירצתי לו, שבדור שלנו, בעמי, מי... מישהו שעכשיו רוקד במסיבת טבע יתחיל לקנות ברבנו, מה שלא לקנות ברבנו, רק בוא תציל אותי, תציל את ההנשמה שלי מהמקום הזה, אולי אין כוחות לק... לקנא באף אחד. אז זה הבחינה, זה מה שכתוב ואת השונרה ואכלה לגדיה שמידת הקינה מסתירה את הנשמות האלה שהן בחינת הגדיי עיזים זה מבחינת נשמות המשיח שמתקנים את ענף הגבורות לכן זה העניין של השונרה שמת... שאוכל הגדיה ההמשך זה בהמשך הפיוט כתוב ואת הכלבה ונשך לשונרה ובא הכלב ונשך את החתול מה זה, מי זה הכלב הזה שנשך, שנשך את החתול? כתוב שבמצרים, במצרים היה על הדגל שלהם, זה כתוב במדרש, היה צור, היה, הרי על הדגלים יש סמלים, נכון? הסמל שלה, בדרך כלל של מדינה, של אומה, היה נרשם על, על הדגל שלה. מה היה הצורה, הסמל של המצרים? כתוב, במדרש כתוב, על הדגל של המצרים היה סמ, דמות של כלב. המצרים היה, הדגל שלהם זה היה כלב. לכאורה מה, מה בכרתם לכם, איזה מין סמל בחרתם לכם? אומר הזוהר הקדוש שיש בזה דבר מאוד מאוד עמוק שהסמל של המצרים היה הסמל של הכלב. אומר הזוהר הקדוש, יש, בכוחות הטומאה יש כוחות שונים. הכוח של הטומאה, הקשה ביותר, זה נקרא קליפת הכלב. זה הקליפה הקשה ביותר, זה קליפת הכלב, ולכן ישמעאל זה חמור. מידת החמור, עשיו זה השור. ועמלק זה הכלב. אז אומר הזוהר הקדוש אפשר לדבונן, לראות את זה, לראות. הפנימיות של המילה שור זה ו', הפני, האות הפנימית. האות, האותיות הפנימיות של המילה חמור זה מ' ו'. וו ו' ביחד בגימטריה, 46 ו-6 זה 52, בדיוק כלב. אז ככה כתוב בזוהר הקדוש. הפנימיות של קליפת עשיו וישמעאל זה קליפת עמלק זה קליפת הכלב. זה כוח הטומאה החזק ביותר, החזק ביותר. מה, להבין קצת, קצת, מה מהותו של הכוח הזה, ומדוע הוא כוח נקרא, של כוח טומאה של כל כך חזק, אפשר לראות את זה מתכונות, מהתכונות של הכלב. בדרך כלל, רוב הכלבים, מה עושים להם? קודם כל, מה מצבם? קשורים. למה הם קשורים הכלבים? כי קליפת הכלב קושרת אותנו. הקשירה של הכלבים, זה בא לרמז על הכוח שלהם, היא קושרת אותנו. באיזה אופן קליפת הכלב קושרת אותנו? היא קושרת אותנו בלב. לכן כלב, חז"ל אומרים, דורשים את המילה כלב, כולו לב, שמידתו זה הבחינה של הלב. מה היא קושרת אותנו למקומות מסוימים ברגשות מאוד דקים בתוך הנפש, שקשה לנו הרבה פעמים בכלל להבחין ולברר אותם ולראות את הרגשות האלה הרגשות האלה לא לא ברוב הפעמים לא לא אנחנו לא, לא רואים אותם אבל הן כל כך עוצמתיות הן קושרים אותנו למקומות מסוימים למצבים מסוימים ואנחנו לא יכולים להשתחרר מהמקומות האלה לפעמים האדם רוצה להשתחרר מהמקום הזה והוא מרגיש שהוא לא יכול דוגמה דוגמה לדבר זה, זה שמעתי מיהודי מי הוא, הוא בעצמו סיפר לי הוא בעצמו ככה ניתח את הדבר הוא סיפר לי לפני כמה שנים היינו בלוס אנג'לס אז הגיע יהודי מסן פרנסיסקו סיפר לי שהוא כבר ישראלי 20 שנה שמה ואז הוא אומר לי אתה יודע אין יום הוא אומר, אין יום שאני לא חושב כוסף וכל כל, כל רצוני זה רק לחזור לארץ ישראל אז אמרתי לו אז תחזור מה, מה מונע ממך לחזור? הוא אומר תדע לך כל פעם שאני חושב על ארץ ישראל מיד אני רואה גם את הסיבה למה אני לא חוזר לארץ ישראל פעם זה המכונית פעם זה הבית פעם זה המשכורת פעם זה העבודה פעם זה כך, אומר, אומר כך, כך הוא אמר לי, הוא אומר לי ואני יודע זה קליפת כלב שקושרת אותי למקום הזה ולא נותנת לי לצאת משם. זה לא עכשיו תגיד זה עבירות, טומאה, לא, זה כשירה. זה קושרת את האדם למציאות מסוימת ולא נותנת לו לצאת. ובאמת מאוד מאוד קשה לצאת מהמקום הזה. היא מאוד מאוד חזקה, היא דקה, היא רוחנית, היא בתוך הלב שלנו, אבל האדם מאוד מאוד קשה לצאת מהמקום הזה. 아, כמה קשה עד בלתי אפשרי. לא יכול, אדם לא יכול לצאת משם. לכן כתוב, חז"ל אומרים, עבד לא ברח ממצרים. מדוע עבד לא ברח ממצרים? היה להם כזה כישוף. במצרים, שכל פעם שעבד היה בורח, היה מגיע לשערים של מצרים, מה הוא היה שומע? פתאום היה שומע נביחות של כלבים, היה נבהל מאוד וחוזר למצרים. מדוע? מכיוון שהיה מפחד מהנביחות של הכלבים. אותו יהודי בסן פרנסיסקו, הוא פירש לי את זה ככה. הוא אמר לי, מה זה הנביחות של הכלבים? הוא אמר לי, הנביחות של הכלבים זה אותם רגשות שכל פעם מחזירים אותי בחזרה לסן פרנסיסקו. כל פעם שאני חושב על ארץ ישראל, פתאום אני חושב רגע על הבית שלי, על הנוחות שלי, על המכונית שלי. כל, כל פעם זה איזה סיבה אחרת. הוא אמר, הוא אמר לי את זה, הוא פירש את זה ככה. זה הנביחות של הכלבים שקושרים את האדם למקום מסוים, לא נותנים לו לצאת מהגלות הפרטית שלו. אז ה לכן, לכן כתוב בפרשת בשלח. זה בסיפור יציאת מצרים כתוב דבר שלכאורה בפשט הוא מאוד מאוד תמוה. מדוע? כל הלילה הגדול הזה הלל הגאולה אין סוף ניסים ונפלאות היה לעם ישראל ביציאת מצרים. ומה כתוב? והתורה באה ומספרת לנו מכת בכורות השכינה התגלתה בארץ מצרים עמוד האש בלילה עמוד הענן ביום שבע ענני הכבוד הכל הכל היה ביציאת מצרים. ושימו למה אומרת לנו התורה ותדע לך לא רק כל הניסים האלה גם כתוב ולא יחרץ כלב את לשונו לכל בני ישראל הדבר הכי חשוב לנו לדעת שבאותו לילה הכלבים במצרים לא נפחו באמת עניין גדול מאוד שכל הדורות ידעו שכלבים לא נפחו עלינו בשעה שעם ישראל יצא ממצרים מה, למה, מה זה משנה בכלל בכל הניסים הגדולים אתה, מכולם אתה מספר בפסוק שלם שהכלבים לא נפחו באותו לילה באמת על פי הפירוש הפשוט מאוד קשה להסביר את זה. איזה חשיבות יש להגיד שכלב לא נבח באותו לילה? מה אכפת לנו מהכלבים? אנחנו רוצים דורות לזכור ביציאת מצרים שהכלבים לא נבחו עלינו? אלא, באמת הפירוש של הפסוק הזה זה הסוד שבדבר. ולא יכרץ כלב לכל בני ישראל, קליפת הכלב שקשרה את עם ישראל, ואת כל העבדים שם, קשרה למצרים, היא לא, היא לא יכלה לפעול באותו לילה. זה הכוונה, לא יכרץ כלב לשנו. אז הבחינה של קליפת הכלב זה קליפה מאוד, זה כוח טומאה מאוד מאוד חזק, הוא לא אומר לנו לעשות עבירות, הוא לא, זה המקום, זה הכוחות של היצר הרע שקושר את האדם למקום שלו ולא נותן לו להשתחרר משם, ובאמת אין לנו כוח, אנחנו באמת לא יכולים להתגבר על, ה, על, ה, על הכוח הזה זה כוח נורא, כל אחד יכול בהתבודדות, בהתבוננות, לזהות בתוכו איפה, איפה קושרים אותו, את כולנו קושרים, כל אחד יש לו את הבחינות שלו ש, שקושרים את הבן אדם. מה עושים? אם כך, מה, מה עושים? הקדוש ברוך הוא מגיע עם תרופה למכה. אחרי כתוב, מה כתוב בפיוט? הוא בא ואת חוט רע ויקה לקלבה. יש איזה מקל, מקל פלאי שהוא יכול להרביץ לכלב. שהוא מרביץ לכלב, הוא משחרר אותנו. מה זה המקל הזה? המקל הזה, אם נתבונן בסיפור יציאת מצרים, שימו לב, כל הניסים וכל הנפלאות שעשה משה רבנו על ידי המטה שהיה לו. מטה, רבנו קורא לזה מטה העוז של הצדיק. המטה, רבנו מסביר בתורה כ' בליקודי מוהר"ן, רבנו מסביר שכל הקדושה, כל המצוות, כל עבודת השם של הצדיקים הגדולים, נותנת להם כוח, זה נקרא כוח בקדושה, כוח של גבורות שבקדושה. ככל שהצדיק הוא יותר גדול, כך כוחו כוח הגבורות שלו בקדושה יותר גדול ועם כוחות הגבורה עם כוחות הקדושה שיש בו רק הצדיק יכול לרדת למידה למידה הזאתי לתוך הקליפה הזאת של הכלב להתחיל להרביץ במכות על ידי המכות שהצדיק מרביץ למה, לקליפה זאת אומרת, הוא מכניע את הקליפה הוא מחליש את כוחה ואז שהוא מחליש את כוחה מה פועל בזה הוא משחרר אותנו כל מה שאדם כל אחד בדור שלנו כמו שהזכרנו שבוע שעבר שסיפר לי יהודי זה קצת קשור עם סטטיסטיקה ומתמטיקה, סיפר לי יש שתי מיליון בעלי תשובה. בשלושים וחמש שנה האחרונות במדינת ישראל יש שתי מיליון בעלי תשובה. כל השתי מיליון לא היו יכולים לחזור בתשובה בשום פנים ואופן אם לא היה בא מישהו ומרביץ לקליפת הכלב שהייתה תופסת אותנו. איך, איך, הרי כל אחד יכול לראות בנפשו, איך אנחנו יכולים להתעורר בתשובה בדור של מיליארד אתרים באינטרנט. שכל היצר הרע, כל הסיט רעך מכל הצדדים, זה, עכשיו זה שבע ענני הסיט רעך מקיפים אותנו, מלמעלה, מלמטה, מכל הצדדים, זה, סיפר לי ידיד שלי, הרב גליפסקי לפני שנים, אמר יום אחד קיבלתי על עצמי זהו אני לא מרים את העיניים ברחוב, אמר, הוא, הוא סיפר לי, הלכתי מהבית כנסת בבני ברק עד הבית, אני הולך על... בעיניים רק על הקרקע, לא מרים, לראות אם יש איזה בקבוק, מסמרים, לא אטפס עליהם, אז הסתכלתי על הקרקע, הוא אומר אני הולך על הקרקע על הקרקע פתאום אני רואה תמונה גדולה לא צנועה. אז זה שבע ענני עשית רחה, מקיפים את האדם מכל הכיוונים. איפה ש... זה, היצר הרע הוא נורא ועצום בדור שלנו. מי היה יכול להשתחרר? מי היה יכול בכלל לחשוב להרים את העיניים למעלה מבחינה של אמונה, מבחינה של לרצות לחזור בתשובה? זה הרי... כל יהודי שחוזר בדור שלנו בתשובה זה נס, זה צריך לדעת, זה ניסים נסתרים אבל כל אחד, בן אדם נמצא איפה שהוא נמצא בשיא התאוות של העולם הזה, פתאום הוא קם בבוקר והוא רוצה לחזור בתשובה, מתחיל לחפה להתקרב לקדוש ברוך הוא. כל זה צריך לדעת, זה החוטרה שיקרא לק... מכה את הכלב, את, הק... את קליפת הכלב, זה הנקרא מטה עוז, הכוח של הקדושה של הצדיקים האמיתיים בפרט שרבנו גילה לנו שהוא פועל את הפעולה הזאת, מכה את קליפת הכלב, על ידי זה הקליפה משחררת אותנו, כי היא נחלשת. הצדיק יכול לשחרר אותה, זה הסוד של המקל, שמקל את קליפת הכלב, אנחנו משתחררים, בעזרת השם, וחוזרים לאבינו לה, שבשמיים. הגענו עד למקל. <laughs> למדנו גדי, חתול, כלב ומקל, ארבע. יש עשרה, יש לנו עוד שישה ללמוד. <laughs> ברוך השם. בעזרת השם נקווה שהקדוש ברוך הוא יסייע, נלמד את זה, נשלים את זה בשבוע הבא ונראה עוד כמה דברים מה, מהאגדה. עכשיו, לעורר ולחזק, ברוך השם, יש בזה, יש פה התחזקות והתעוררות, כל אחד שיכול לעזור ולסייע בהפצה, זה ברוך השם, רק רוצים להגיד שרואים מזה ממש תוצאות, רואים מזה דברים גדולים מאוד, העם ישראל צמא. עם ישראל צמא להתעוררות, עם ישראל צמא להתקרב לקדוש ברוך הוא, אז כל מי שיכול לעזור בהפצה תבוא עליו הברכה. ממש אני רוצה רק להגיד שכמה אנשים שלאחרונה מסרו את הנפש בעניין של ההפצה, ממש סיפרו לי, ראו ניסים ונפלאות ש, שאין לשער. אז כל אחד זה נותן ברכה גדולה לכל מי שעוסק בזה.